בוקר טוב לכולם, אנחנו היום מתחילים לשדר מערכת שידורים לאומית מאולבן אלנט, אנחנו נלמד שיעור בעברית בנושא בניין התבעל. אנחנו מתחילים, אנחנו נלמד את בניין התבעל, נכיר את סימני הזיהוי של הבניין, נלמד גם נטיית הפועל בבניין קל בזמנים שונים. נתייחס גם לתופעות הלשוניות של הבניין, תופעות מיוחדות, חריגות, שאופייניות לבניין נתבער, ואחרי ההפסקה נעשה תרגול במתכונת בגרות. אוקיי. בחרתי להתחיל את השיעור שלי בקטע קצר, כי תמיד אני אוהבת ללמד לשון בהקשר. אני אקרא לכם את הקטע. נתבונן בפעלים המיוחדים, ונדבר על זה בהמשך. לקטע קוראים מופע סוף שנה. איזה כיף, הערב מתקיים מופע סוף השנה בבית הספר. שניים מחבריי הטובים משתתפים בהצגה. אמנם אני לא משתתף, אבל אני מתרגש מאוד. לפני חודש כמעט הצטרפתי למופע. בחזרות ניסיתי לשיר, אבל כל כך התביישתי, עד שכמעט התעלבתי. טוב, אולי אני קצת מגזים? בסופו של דבר, הבמאית ביקשה ממני שיתנדב לעזור בהקמת התפאורה. לכן, התחייבתי להגיע מוקדם ביום המופע. כמעט סיימתי להתארגן, התרחצתי והתלבשתי, ונשאר לי רק להסתרק ולצאת. הסתכלתי בשעון וראיתי שכבר מאוחר. אני חייב להזדרז, מוזר. החברים שלי עדיין לא התקשרו אליי כדי לבקש ממני שיצטרף אליהם. כנראה שהם כבר יצאו מוקדם יותר לבית הספר. השתדלתי להגיע בזמן, והתחלתי לרוץ, לרוץ, לרוץ. כאשר התקרבתי לבית הספר, לא שמעתי ולא ראיתי אף אחד. רק מכונית אחת חנתה בחניה. התקדמתי לעבר אולם בית הספר, אבל הוא היה ריק. חשבתי לעצמי, האם ייתכן שהמופע התבטל ואף אחד לא אמר לי? התחלתי להתרגז ולהתעצבן על, על כל החברים שלי. ואז באה לקראתי המורה לביולוגיה ואמרה לי, אמיר, מה אתה עושה בו? אני חושבת שהתבלבלת. המופע יתקיים מחר, בערב. <ערב> נזכן אמיר, מרוב שהוא התרגש מהמופע של סוף השנה, הוא התבלבל, פשוט הגיע לבית הספר, יום לפני האירוע. זה נשמע מצחיק, נכון? זה לא סיטואציה נחמדה. בכל אופן, נתייחס למילים המודגשות בתוך הקט, הקטע. מתקיים, משתתפים, משתתף, מתרגש, התביישתי, התנדב, התחייבתי, להתארגן, התרחצתי, התלבשתי, הסתרק, הסתכלתי, להזדרז, התקשרו, הצטרף, השתדלתי. התחלתי, התקרבתי, התקדמתי, התבטל, התחלתי להתרגז, להתעצבן, התבלבלתי או התבלבלת, ויתקיים. מה אתם שומעים ברקע? מילים שהן בעצם לפי משקל התבעל. זה בעצם השיעור שלנו, אנחנו נלמד. את בניין התבעל ואיך אפשר לזהות שזה בניין התבעל. למען הסדר הטוב, אני רוצה להזכיר לכם שבניין התבעל הוא הבניין האחרון. בעברית יש לנו שבעה בניינים, שבעצם אנחנו נחלק אותם לשתי קבוצות. הקבוצה הראשונה, קל, שזה בעל, נפעל, הפעיל, הופעל. הקבוצה הראשונה היא בניינים לא דגושים. קל נפעל, יפעיל וופעל. הקבוצה השנייה פעל, פועל, התבעל, שזה בעצם בניינים דגושים בדגש חזק, להישדב אל שימו לב שאנחנו מחלקים את הבניינים לשתי קבוצות. היום אנחנו נתמקד בבניין השביעי, שהוא בניין התבעל, בערבית איפתעלה, שזה הבניין. כמו איפטקדה. אוקיי. מה התפקיד של בניין התבעל? למה משתמשים בבניין התבעל? לבניין התבעל יש כמה תפקידים. בניין התבעל יכול לציין פעולה שחוזרת על עצמה. מה זאת אומרת? פעולה שאני עושה לעצמי. אני הסתרקתי בעצמי והתאפרתי. בעצמי והתלבשתי בעצמי. זאת הכוונה לבעולה חוזרת. בניין התבעל יכול גם לציין בעולה הדדית. מה זה בעולה הדדית? זה משהו שנעשה משני צדדים. זאת אומרת, כשאני אומרת התכתבתי, עם החבירה שלי. אני לא כותבת לבד, אני כותבת וגם היא כותבת, אנחנו מתכתבות, אז זה בעולה שמתרחשת. שעושים אותה, אותה שני צדדים. כשאני אומרת, התקשרתי לאימא שלי. אני התקשרתי לאימא שלי, עשיתי את זה בעצמי, אבל הפעולה אנחנו עושים אה, ביחד. או למשל, התפשרו. שני היריבים התפשרו אה, והגיעו להסכם. מה זה התפשרו? זה אני ויתרתי, והוא ויתר, שנינו ויתרנו, לכן זה פשרה. התפשרו, זה הדדי. בניין להתבעל יכול גם לציין שינוי במצב. מה הכוונה? זה, הכוונה הוא כשאני אומרת את המילה הוא התעוור, זאת אומרת שהוא נעשה עיוור. כשאני אומרת הוא התבגר, זה אומר שהוא הפך להיות בוגר. זאת הכוונה, שינוי ממצב למצב. בניין התבעל גם יכול לציין סוג של העמדת בנים. אני מעמיד בנים, אני עושה את עצמי מתחכם. אני עושה את עצמי תמים, אז הוא אומרים עליי שהוא היתמם, או היא התמימה הוא עושה את עצמה תמימה. אז אלה התפקידים, אבל יש גם תפקיד מעניין לבניין התבעל שהוא נדיר ולא שימושי, שהוא יכול לשמש הוראה סבילה, פעולה סבילה. שימו לב, פעיל מבניל מעלום, סביל מבניל מג'הוד. גם בניין התפעל יכול לתפקד כבניין סביל, אבל זה לא תמיד, זה ממש נדיר, במקרים מסוימים. אבל איך אפשר לזהות שזה בניין שמעיד על פעולה סבילה? הבניין מתחיל בנוי. או הפעל מתחיל בינון. כשאני אומרת, אה, נתקבלתי ללימודים באקדמיה. אני נתקבלתי. האם הידוע מי קיבל אותי? לא. אז זה פעיל. איזה, סליחה, זה סביל, נכון? כשאני אומר, אמרת, אומרת, האוכל נתבשל היטב. האם ברור לי מי בישל את האוכל? הוא נתבשל. אז זה סביל. עכשיו נתמקד בסימני הזיהוי של בל, התבעל. שימו לב, דיברנו על התפקידים, מה הוא מציין, עכשיו אנחנו אה, אה, נלמד איך אפשר לזהות פועל שהוא בבניין התבעל. מה שמיוחד בבניין התבעל, שהוא מתחיל בשתי תחיליות לפני השורש. אבל תחילית ראשונה תמיד תשתנה בהתאם לזמן, והתחילית השנייה היא תמיד תמיד, תמיד קבועה. למה אני מתכוונת? שימו לב, למשל בחיריק התחילית הראשונה הזאת שמשתנה היא ה. ה חרוקה, הכוונה ה מנוקדת בחיריק חסר. והתחילית השנייה הקבועה היא תו שבעית, כוונה תו מנוקדת בשבע נח. כמו שאתם רואים, התלבשתי, הת, שתי תחיליות לבניין התוועל, בזמן עבר. בהווה הה מתחלפת למם, כי המוספית מם, התחילית מם, מציינת בעולה שנעשית עכשיו, או בדרך כלל, או תמייתית. אז מה עוברים למם בהווה, אבל שוב, התו היא קבועה, לא משתנה. אז יש לנו מם מנוקדת בחירית, חסר, ותו שהיא קבועה בשוואה. כשאנחנו נעבור לעתיד, בזמן עתיד, שוב, מ״ם להווה, לא אבל לעתיד, אותיות איתן. אתם זוכרים? א', י', ת', נ'. אלה אותיות איתן שהן גם מנוקדות בחיריק ומלוות בתוספת השנייה, התחילת השנייה, שהיא ת', עם שווה. שימו לב, ה' ת' עבר. מ״ם ת' ובאותיות איתן עם תו בעתיד, אבל שימו לב לאות א', שמציינת אני, אני אתלבש, נכון? אז הא' תהיה בסיגול, למה לא בחירי כמו שאר התחיליות? כי הא' בעייתית, א' היא ייצור גרוני, אה. לכן אה, אה, חלה איזושהי תופעה שנקראת אה, אה, הדמחת תנועה, לא נרחיב בזה. אבל האלף תהיה בסגול בשונה מהיוד תו אה, נון. בציווי יש לנו אותן תחיליות של אהבה, אבל בנטייה, בהקשר משפט, אפשר לזהות שזה אה, פועל שמציין הוראה או פקודה בציווי. אה, ומכאן נעבור לפרט את הנטייה. אה, פה אה, שמתי לכם טבלה מסכמת לכל התחיליות, כפי שאתם רואים. הת... באהבה, התלבשתי, התלבש, מם תו בהווה, ואותיות איתן עם תו בעתיד, ה' תו בציווי, ושם הבועל שמתחיל תמיד בל', לא מתחיל, לא תמיד, אבל אנחנו אה, אה, לומדים שם הבועל עם ל', פלוס צורת ציווי. אה, אלה בעצם סימני הזיהוי, כפי שאתם רואים, קל לזהות אותם, כי מדובר בשתי תחיליות לפני השורש. מה שנעשה עכשיו, נכיר את הנטייה בכל זמן בנפרד. נתחיל מעבר. שימו לב, יש לנו שורש, ל' ב' ש' שהכנסתי אותו למשקל התבעל, לבניין התבעל, שזה התלבש, ואז מה שאני, מה שאני עושה, המילה התלבש היא בסיס, בעבר אני רק מוסיפה בסוף את הסיומת שמעידה על הכינוי גוף, תוספת הכינוי. הבסיס, דלוס, הכינוי גוף. התלבש, אני התלבשתי, נכון? התלבשתי, זה אני, התלבשתי. התלבש, שימו לב שכינוי הסיומות הם לפי המשקל. כשאני אומרת אתה, אתה זה התלבשת. תה-תה, את זה התלבשת, את התלבשת, אותו משקר, זה נשמע אותו צליל. שימו לב כשאני אומרת, אנחנו, אנחנו התלבשנו, אנחנו נו, התלבשנו, ואתם, אתם, התלבשתם, אתן, התלבשתן, והם והן אותה נטייה, הם התלבשו והן התלבשו בעבר. שימו לב, זה פשוט מאוד. את הבסיס התלבש ומוסיפים לזה את הכינוי גוף, תמיד קורה בעבר. בהווה יש לנו ארבע נטיות. למה לא כל כינוי גוף? בעברית יש לנו 12 כינוי גוף, נכון? קבוצת המדברים, קבוצת הנסתרים, קבוצת הנוכחים. אבל שימו לב שבהווה אנחנו לא מקבלים נטייה של 12 אה, אה, כינויי גוף, אלא אני קוראת לזה 3 כפול 4 שווה 12. מה זה 3 כפול 4 שווה 12? שכל שלושה כינויים זה נטייה אחת. זאת אומרת, כשאני אומרת מתלבש, אני מתכוונת ל-אני התלמיד מתלבש, אתה מתלבש והוא מתלבש. כשאני אומרת מתלבשת, מי מתלבשת? אני התלמידה מתלבשת, את התלמידה מתלבשת, והיא התלמידה מתלבשת. שימו לב ששלושה כינויי גוף יש להם נטייה אחת משותפת. זה תמיד קורה בהווה או בצורת הבינוני. אנחנו התלמידים מתלבשים, שימו לב, י"מ זה סיומת להווה רבים. מה זה רבים? אנחנו מתלבשים, הם מתלבשים, ואתם מתלבשים. ומה עם הנקבה? אנחנו הבנות מתלבשות, אתן מתלבשות והן מתלבשות. שימו לב שהיחידה תמיד מסתיימת בסגול סגול טעם. זה בכל הבניינים, כמו שאני אומרת שומרת, ברוב הבניינים שומרת, מתקבלת, מקובלת, מגדלת, מגודלת, היחידה תמיד סגול סגול תו, הר הרבים מסתיימים ביוד מ' והרבות מסתיימות בוותיו. המם אופיינית לזמן הווה. בעתיד יש לנו אותיות אותי, איתן, אותי, האלף זה אני אתלבש, הנון זה אנחנו נתלבש, שימו לב, היוד זה הוא יתלבש, ושימו לב, הם יתלבשו והשאר הם תו. גם הנסתרת, גם הנסתרת וגם הנסתרות הם אין תו, זאת אומרת, אני אומרת, אתה תתלבש, את תתלבשי, אתם תתלבשו, אתן תתלבשנה והן תתלבשנה. אתן תתלבשנה והן תתלבשנה אותה נטייה, אבל בעברית מודרנית מותר להגיד אתן תתלבשו, כמו צורת האזרחה, והיא התלמידה תתלבש אם תו. שימו לב, האלף לה, אני, הנון זה לאנחנו, יוד זה הוא והם, והשאר אם תו. ככה קל לכם. לזהות אותיות איתן וכנאוי הגוף. בצורת הציווי, כמו בעבר, יש לנו היטב, אתה התלבש מיד, את התלבשי מיד, אתם התלבשו מיד, עם סימן קריאה בסוף, ואתן התלבשנה. שם הבועל, פשוט להוסיף ל' לצורת הציווי, אז מקבלים. למד, בלוס התלבש, זה להתלבש. זאת הנטייה של בניין התבעל, אבל אנחנו נתייחס לכמה תופעות חריגות. מה זה תופעות חריגות? זה תופעות לשניות. שואב. זה ‫נכון שתי תחיליות, אבל מה שקורה, שיש לנו לפעמים דברים שמשתנים. משתנים. מה הכוונה? כשיש לי הפועל אה, סמ"ך ש"ן. שין. אולי אם אני, אם אני לא אצליח לסיים את זה אני אתחיל באפסק, אחרי ההפסקה אני אקח חמש דקות ואני גם אתייחס לתופעות לפני התרגול אבל אני אתחיל בכל זאת כאשר יש לנו יצורים שורקים ובהפועל שין סמך סין אז מה שקורה זה שהאותיות מתחלפות מה הכוונה שיטה יתבעל מתחלפת עם פה הפועל. למשל, היט פלוס שמש, זה לא היט שמש, שימו לב להגיע הכבידה. אז אני מחליפה מקומות בין התו לבין השין, השין, ואז אני מקבלת השתמש, כמו הסתבר והשתכר, אנחנו רואים שהתו של התבעל מחליפה את המקום שלה. זה נקרא סיכול עיצורים. ‫מוחלפי תבדיל עמקין, תו התבהל, ‫מחליפת המקום שלה עם פה הפועל. ‫משנות מקומות. ‫למה? ‫היא הגיעה כבידה. יש לנו עוד תופעות, אבל אני אה, אמשיך בהן בחלק השני, אה, כי אה, בעצם כנראה שגלשתי בזמן. מה שכן, אנחנו נמשיך בתופעות אחרי ההפסקה, ומיד נעבור לתרגול ברמת בגרות. תודה רבה לכם. let try it אוקיי, okay, חזרנו אחרי הפסקה. מקווה שהתאווררתם מספיק וצברתם אנרגיה. עכשיו, מה שאני עושה זה שאני ממשיכה במקום שבו עצרתי. התחלנו לדבר על תופעות לשוניות בבניין התפעל. התייחסנו לתופעה שנקראת סיכול עצורים, שזה בערבית מוחלפי או תבדיל, החלפת מקומות. שראינו שכאשר פה הפועל הוא ייצור שורק סמיך שין סין, אז התו התבעל מתחלפת במקום עם פה הפועל. למה הכוונה מתחלפת? כשיש לכם, כפי שאתם רואים את הדוגמה, כשיש לנו התבעל זה צריך להתחיל בשתי תחילות התמית, נכון? אבל פה יש דבר שהוא משתנה, כי זה חריג, זו תופעה לשונית. אנחנו לא אומרים התשמש, אלא שהתו מחליפה את המקום שלה עם השין, ואז אנחנו מקבלים השתמש, כמו הסתבר והסתכר. אוקיי, התופעה השנייה נקראת סיכול והידמות חלקית קולית. גם פה יש... החלפת מקומות, אבל זה לא מסתדר. כשיש לנו בהפועל זין, ‫כמו השורש זין, מ', נ', ‫זה מן או זקן, בקיצור, אז זה לא מסתדר להגיד היט זקן. ‫זה נשמע כאילו שאני מצוננת. אז, אז, קשה לי להגיד היט זקן. ‫אז בפעם הראשונה אני מנסה להחליף מקומות, עושה סיכון. זה תקן. שוב, קשה לי. מה זה תקן? זה לא מסתדר לי. בפעם השנייה אנחנו עושים תהליך שנקרא הידמות חלקית קולית. התו והדלת הן, הן, הן דומות מבחינת קול, לכן תו התבעל הופכת להיות דלת. כמו שאתם רואים בדוגמה. זה צריך להיות התזמן, סיכלנו והחלפנו מקומות, מקומות בהתחלה. התזמן הפכה להיות התזמן זה לא הלך, אז התו הופכת להיות דלת, ואז מקבלים את המילה הזדמן. אני אנסה לעשות הקבלה לערבית לאותה תופעה בדיוק עם האות זי, כמו שיש לנו, זה קורה גם בבניין איפתעלה, המקביל של התבעל, אנחנו לא אומרים איזתווג'ה. מה קורה לתא? התא הופכת לדל. אותו דבר כמו שאומרים איזדווג'ה, אומרים איזדמן ואיזדקן. זה אותה תופעה שבה תא איפתעלה הופכת לדל גם באצבעל. התא הופכת לדלת. איזדמן ואיזדקן כמו איזדווג'ה בלערבה. אוקיי. Okay. יש לנו עוד תופעה שנקראת סיכול עצורים והידמות חלקית בנחציות. למה הכוונה? כשיש לנו פה הפועל צדי, זה קורה שאני לא יכולה להגיד התצלם, אז שוב, אני מחליפה, התצלם זה הופך להיות התצלם, שימו לב כמה שאני מתאמצת כהגיה כבידה. אבל שוב, זה לא מסתדר לי כל הזמן עם התו, אבל אני, אני נשמע כאילו אני אומרת תת. אני אומרת את זה, ב אני מסבירה את זה, לא מבחינת כללים וחוקים מה קורה, אני מנסה להסביר את זה כמה שיותר פשוט. כמו שאנחנו אומרים בערבית, אנחנו לא אומרים איסטחבא, תא, אלא התא הופכת לתת, תא, תא בלערבית. אומרים איסטחבא. אסתחבה ולא אסתחבה, שימו לב עד כמה שאני מתאמצת, אסתחבה בדיוק כמו המילה הצטלם, שבה תו התבעל הופכת להיות טית. התופעה הבאה נקראת התלכדות עצורים, התמזגות עצורים, בערבית דאמג' חרפן שבהן, שבה תו התבעל נפגשת עם תו שורשית. תו ופלוס תו זה אחד פלוס אחד שווה דגש חזק משלים שזה נקרא התלכדות יצורים דומים כמו הדוגמה התאמן אז אנחנו מלכדים אותם ביחד מקבלים דגש חזק משלים התאמן דגש חזק משלים בדיוק כמו שקרה במילה איתא ג'רה בלערבה תבעם לזמי כוננה שדה איתא לא אומרים תא תא אלא זה הכפלה שדה. התופעה הבאה נקראת הידמות מליאה. תמי אסול תם בערבית. מה הכוונה? כשיש לנו ת' או ד' בפה הפועל, מה שקורה זה, לפני שאנחנו מלכדים את תו ת' יצבעל בהפועל, היא צריכה להידמות ת' יצבעל. ‫היא צריכה להידמות עם פי הפועל. למה הכוונה? כשאני מקבלת את המילה התדלל או התטמן, אני מחליפה את התו לתת, היא דומה, מדמה את עצמה ‫לפי הפועל, ואז שניהם ביחד הופכים להיות, לדגש חזק, משלים. כמו המילה התדלל, ‫התטמן, התטמן. כמו הדוגמה שלפנינו, טאווית בייל הופכת להיות תת, תת פלוס תת, שזה שווה לדגש חזק, משלים, בדיוק כמו המילים בערבית, א-דחרה, מעשדה, א-טלעה, מעשדה. זה לא א אלא א היא הופכת להיות תת, פעמיים מכפילים אותה. Uh, זה בגדול התופעות של בניין התבייר, ניסיתי לעשות להם הקבלה uh, לעברית, uh, לערבית כדי שתוכלו להבין את זה. Uh, עכשיו אני, עופה, uh, אני עוברת לחלק התרגול שלנו, תרגול במתכונת בגרות. במערכת הבועל אנחנו מקבלים uh, שאלת בגרות שבה יש uh, שלושה סעיפים, אנחנו מקבלים משפט בתוך המשפט יש לנו מילה מודגשת שהיא בועל מודגש ואנחנו צריכים לנתיח את הבועל לשורש משקל ואותו שורש צריכים לבנות בו פועל חדש בהקשר למשפט נתון בשאלה. הנה הדוגמה הראשונה. אני ניסיתי להביא את כל התרגילים בבניין פעל, או בחלק של ניתוח הבועל שורש בניין, או בחלק של בניית הבועל בהקשר משפט, כדי שנוכל להצמיע את החומר שלמדנו. המשפט הוא, הדברים שאמר הפוליטיקאי ‫הסתברו כלא נכונים. המילה הסתברו או הבועל הסתברו, ‫הבועל המודגש, אנחנו צריכים לנתיח. לפי שורש, ובניין, שימו לב, הסתבר, נחזיר את זה לצורת הבסיס, הסתברו זה רבים, הסתבר זה יחיד, הסתבר זה נשמע לפי התבעל, שימו לב, ואז אנחנו מורידים את התו ומקבלים סמך בית רש. השורש סמך בית רש, הבניין זה התבעל, ואז אנחנו עוברים לסעיף ג', שהוא בעצם צריך לקחת את, את השורש סב ר, להכניס את זה בבניין הפעיל. בשלב הראשונה, הראשון אני אומרת, סבר הפעיל זה הסביר. זה השלב הראשון. אחר כך אני עוברת למשפט. אני מנסה להתאים את הפועל הסביר שהרכבתי בהתחלה לכינוי גוף, לנושא במשפט ולזמן. אז אני אומרת, יש לי הסביר בין, בינתיים, נכון? אבל אני עוברת, אם לא תבינו, שימו לב למשפט שמתחיל בצורת עתיד, אם לא תבינו, אז אני עוצרת, אומרת, רגע, אז הסביר צריך להיות, יסביר. אם לא תבינו, מה יעשו המורים? המורים יסבירו לכם את התרגיל. מה עשיתי? סבר, הפעיל, הסביר. תבינו, זה אומר שעתיד, שעת, אני הופכת את זה ליסביר. אבל כשאני רואה שזה מורים, היסביר הופכת ליסבירו. לי, אז אני צריכה לעבוד לפי שלבים, לשלב את השורש בתוך המשקל, להתאים את זה לכינוי הגוף, להתאים את זה לזמן, ואז אני מקבלת יסבירו. התשובה היא שורש סנח בית רש, בניין התבעל, והמילה יסבירו בהתאם למשפט, אם לא תבינו, המילים יסבירו לכם את התרגיל. נעבור לשאלה הבאה. המשפט הוא, הפשע אינו משתלם, הפועל משתלם. בפועל משתלם, יש גם תופעה כמו המילה הסתברו בשאלה הקודמת. אבל מתי משתלם? עכשיו זה משתלם, כי זה מם. זה משהו שאני צריכה לשים לב לזה. עכשיו משתלם, בעבר הדבר השתלם. השתלם זה נשמע הצבעל. תורידו את המוספיות מ' ת', תקבלו את השורש ש' ל' מ'. ואז יש לנו מ' ת' שזה יתפעל, ש' ל' מ', שזה השורש שנשאר אחר, אחרי שהשמטנו את המוספיות. אוקיי, okay. ניקח אותו שורש, ש' ל' מ', ונכניס את זה להופעל. באופן אוטומטי שלם הופעל, זה נשמע הושלם. אבל את הושלם אני צריכה להתאים למשפט. המשפט אומר, סוף סוף העבודה, העבודה זה היא. אז זה לא הושלם, העבודה הושלימה. העבודה הושלימה בזמן. גם את הזמן מסתדר לי כי זה נשאר עבר. אז סוף סוף, סוף סיימנו, העבודה הושלימה בזמן. זאת התשובה שקיבלנו. אני עובדת לפי שלבים. אם אני עובדת לפי שלבים, אני לא מתבלבלת, אני לא טועה. הלאה. למשפט השלישי. ארבע מילים חשובות הושמטו מהציטוט. הבועל הושמטו. הם הושמטו, הוא הושמט. הושמט נשמע הופעל, נכון? אותו צליל. תורידו תהה בתנועת הוא, הוא. זה הופעל. יישאר يشאר לנו, יישארו לנו, שין ש״מ״ט, שזה השורש. הושמט זה נשמע ופעל, הה״א יורדת כי היא שייכת בתחילת בניין, ואז אנחנו מקבלים את השורש. שורש שין ש״מ״ט צריך להכניס באופן אוטומטי לבניין התבעל. לכאורה התשמט, לא, יש סיכול, זה צריך להיות השתמט. החלפנו מקומות, השתמט עד כאן, אבל כשאני עוברת למשבעת אני רואה הוא תמיד, הוא השתמט עד כאן זה בסדר, תמיד, מה זה תמיד? תמיד זה הווה, אז זה צריך להיות עכשיו, הוא תמיד משתמט כשמבקשים ממנו לעזוב, אז שימו לב, מהמילה השתמט אני הפכתי אותה למשתמט כי יש לנו את המילה תמיד במשפט, אז הוא תמיד משתמט כשמבקשים ממנו לעזור. נעבור הלאה, הנה התשובות, הוא תמיד משתמט, הם סיכול עצורים, כי השורש והפועל זה שין, תזכרו המשפט הרביעי, ימי החופש ינוצלו למנוחה ולנופש. מקווים שיחזרו ימי החופש. שימו לב לפועל ינוצלו, ינוצלו, מתי? יש לנו יוד, זה עתיד, ינוצל, ינוצל בעתיד, שימו לב, ינוצלו, היחיד ינוצל, בעבר הוא נוצל. מי שמתקשה להחזיר את זה לעבר, תסתכלו רגע למילה ינוצלו. אני, יש, אין לי עט שאני יכולה לסמן על המסך, או אני לא יכולה. אוקיי, אני לא עשיתי את זה. אוקיי, אולי בשיעור הבא. אז ינוצלו, פה הפועל מתחיל בתנועת או, ועין הבועל עם דגש חזק תבניתי. אז ינוצל, כשיש לנו תנועת או, שזה הקובוץ בביי הפועל, אז יש לנו בני הפועל. ויותר מזה, עין הבועל בדגש חזק תבניתי. אז השורש הוא נון צדי למד, והבניין הוא בניין פועל. אני לוקחת את השורש נון צדי למד, מכניסה את זה באופן אוטומטי לבניין התפעל, לפי הדרישות של השאלה. אז נצל התבעל זה התנצל, התנצל עד כאן. או, אני עוברת למשוות, המשוות מתחיל באל, אל צריך להיות תמיד עם עתיד, אל ת, תדבר, אל תשתוק, זה צריך להיות תמיד עם עתיד, כצורת ציווי, שימו לב לסימן קריאה, אז אני אומרת, התנצל על השאלה, מי, מי צריך להתנצל? ‫על נ, עשית בדיוק את מה שצריך. עשית זה אתה, אז אל תתנצל. עשית בדיוק את מה שצריך. אל תתנצל כי במשפט עשית, זה אתה. אז התאמנו התנצל ותתנצל בהתאם למשפט. והנה התשובות. עוברים הלאה למשפט החמישי. כשנלחץ על הכפתור ייפתחו כל הדלתות, ייפתחו כל הדלתות. שימו לב, לפועל ייפתחו. הדלתות ייפתחו והוא ייפתח. כשאני מסתכלת על הפועל ייפתח, אני רואה את המשולש חרק דגש קמץ בתחילת הפועל, שזה קיצור של חדק. בטח למדתם בבניין, התבע... בבניין נפעל את החדק. שימו לב, כאן יש תופעה לשונית מעניינת. הפועל צריך להיות פתחו, נו נפעל נבלעת, ואז אנחנו מקבלים ייפתחו. יש לנו חדק, דגש חזק משלים, במקום נו נפעל. אז השורש, איוד זה הם, הוו שזה גם שייך להם, נשאר לנו פה. תו חטא, פתו חטא, בניין נפעל כי יש לנו חדק, כי יש לנו דגש במקום נפעל, ובאופן אוטומטי אני לוקחת את פתח כשורש, מוסיפה את זה לבניין התפעל, כשאני אומרת פתח התפעל אז אני מקבלת התפתח, זה לא התפתח, זה התפתח, שימו לב, חטא גרונית בסוף, זה צריך להיות עם פתח גנוב או גנובה. אז יש לנו את המילה הראשונית, התפתח, ואז אני עוברת למשפט. אם הממשלה תשקיע, רגע, רגע, יש לנו את המילה, את הפועל תשקיע, שזה עתיד. אז אני מניחה שהמשפט ימשיך בעתיד. אם הממשלה תשקיע בעיר הקטנה, אם הממשלה תשקיע בעיר הקטנה, היא, מה קורה לעיר? היא תתפתח, כי היא. למה תתבטח? כי תשקיע. תשקיע זה תתפתח. אותו דבר פועל בעתיד. בין התשובות שורש פ' תו ח', בניין נפעל, ואם הממשלה תשקיע בעיר הקטנה, היא תתפתח. המשפט האחרון, ההורים הזמינו רופא לילד החולה. הזמינו, הם הזמינו, והוא הזמין. הזמין נשמע הפעיל. יש לנו תחילת ה' תוכיל תיוד שזה הפעיל. אז השורש צריך להיות זין מ' נון, בניין הפעיל הזמין או הזמין, ואני באופן אוטומטי לוקחת את הז' מ' נון, משלבת את זה בתוך עצבעיין, ואז יש לנו רגע, צריך להיות התזמן? לא, מה פתאום? פה יש תופעה לשונית. שנקראת סיכול עצורים והידמות חלקית קולית. יש לנו את האות זין, שהופכת את תו עצבעאל לדלת. אז אנחנו מקבלים הזדמן. מהזדמן אנחנו עוברים למשפט. אם לסביבה שלנו, בואי לבקר אותנו. בואי זה את, זה לא הזדמן, זה אם מילת תנאי. בואי לבקר, אם כמילת תנאי, זה אומר שזה עתיד. אז מהמילה הזדמן, את הזדמני, ואם בעתיד תזדמני לסביבה שלנו, זאת אומרת תבואי במקרה, תבקרי אותנו. אם תזדמני לסביבה שלנו, בואי לבקר אותנו. הנה התשובה, אם תזדמני, בואי. זה בואי, זה לא בוא, זה חסר יוד, תזדמני ולא תזדמני. אוקיי, עד כאן סיימנו את השיעור שלנו שמתייחס לבניין התבהל ודרכי הנטייה שלו. מקווה שנהניתם ותודה רבה לכולם.